אהלן חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אני רואה עוד ועוד ועוד אנשים ושומע אנשים שהם כל הזמן מפחדים לקחת החלטות. הם כל הזמן צריכים לחשוב על זה, אנחנו צריכים לישון על זה, אנחנו צריכים לראות אם זה מתאים, אם זה לא מתאים. אני אראה אם זה ילך, לא ילך, אני אחשוב. ומכניסים עוד ועוד ועוד זמן פנימה. חברים, אם אי פעם אתם רוצים להיות מוצלחים, אם אי פעם אתם רוצים להצליח, אתם חייבים לקחת החלטות במהירות וביעילות. כמו שצריך, לראות משהו בין העיניים שלכם, לעשות מה שנקרא את ההבחנה, ובום, לתת כן, לא, ולמה לא, או למה כן. כאילו, כמה זמן צריך לחשוב על דברים כדי להוציא אותם לפועל? כמה זמן אנחנו צריכים להשקיע אם לעשות משהו או לא לעשות משהו? יש משפט מאוד מאוד יפה שאני באופן אישי מאוד מתחבר אליו ומאוד אוהב, שהוא מה שנקרא מה שנכון עבורך הוא מה שהבחנת בו בעצמך. הבחנתם שזה משהו שאתם רוצים או צריכים לעשות, זה משהו שהייתם רוצים או צריכים לקנות, אז יאללה, קדימה, אל תכניסו זמן. אתם מורחים את הזמן שלכם בזמן שאתם יכולים לעשות עוד כמה עסקאות ועוד כמה אלפי שקלים, אם לא עשרות אלפי שקלים. קחו את הזמן שלכם, תכבדו אותו ותקבלו החלטות בצורה טובה ומהירה. אוהב אתכם, ביי ביי.